שמחה ואהבת בארץ. שמי ליונל. יש חזית אחת לראות אומנים, ושם אכן מצאתי לפחות אדם אחד עם קול קיצוני, פנומן, ברמה של גאון, שרק בשבילו היה שווה לבוא לתוכנית. יש פה קהל, הבחור הזה הולך להיות אחד הכוכבים הכי גדולים שהוא בישראל. גם את העוצמה בשירה המדהימה והסוחפת יש פה. ליונל, סיפור האהבה שלנו לא ממש התחיל ברגל ימין, לקח לי זמן להתרגל, אבל היום, אחרי הביצוע המיוחד שלך, אני שולח לך זר פרחים וירטואלי. זה אביר הנפש, האיש המיוחד והנדיר הזה, את ליונל. טוב, ליאו, זה סיפור שלי שאני מאוד מאוד גאה בו, גם ברחוב, אנשים עוברים לידי ברחובות, ילדים עם גיטרות ענקיות על גב קטן, אומרים תודה רבה שליאו בתוכנית, כי עכשיו בא לנו לכתוב שירים חדשים.